כן, אני חושב שזו באמת שאלה נכונה. זה קשייך לתחום של ההיגיינה של הכל בכלל. איך לשמור על הכל, איך לדאוג לכל. הדבר הכי חשוב, הכי חשוב, שאתם קמים בבוקר לקנח את האף. כמה שזה מוזר, גם כשאתם לא מצוננים. כיוון שרוב האנשים, בעצם זה לא מפריע להם עד שזה לא נוזל, אז הם יכולים ללכת עם זה שבוע. עכשיו, ברגע שהצליל פוגע ברזוננס של האף, וזה סתום, אז בעצם הוא חוזר בחזרה, כמו ריקושט של כדור שיורים על קיר מברזל. זאת אומרת, המקום חייב להיות פתוח, שתי התעלות חייבות להיות פתוחות, ואתם צריכים להקפיד על זה. זה דבר אחד. דבר שני, האויב הכי גדול של מיתרי הקול זה החומציות. כשיש חומציות שעולה למעלה מהקיבה, היא צורבת את מיתרי הקול. אני ראיתי צילום של אנשים שהם סובלים מחומציות, מצרבות, ממש כאילו ששפכו על המיתרים אקונומיקה והיא אכלה את המיתרים, ממש מכרסמת. אז קודם כל להשתדל דברים לא חומציים, לא לאכול בלילה, לפני שאתם הולכים לישון, כיוון שאתם אז אתם שוכבים, והכל החומציות עולה למעלה ומתיישבת לכם על מיתרי הקול. לפני הופעה רצוי לאכול, לא דקה לפני הופעה, אבל כן, אנחנו צריכים את זה בשביל אנרגיה. עכשיו, מה שמומלץ בדרך כלל זה לא דברים מטוגנים, זה לא דברים חומציים, זה דווקא פחמימות, פסטה, לחם, דברים כאלה, גם לא דברים עם חלב, כי הם מעוררים לך. זאת אומרת, מה עוד אני יכולה להגיד לכם, אם אתם מצוננים, כן, לשתות הרבה מים, היא אומרת, עכשיו המים הם לא קרים ולא חמים, אבל לא הרבה, לא לנפח את הבטן, לגימות קטנטנות להרטיב את המקום. זה גם כן מומלץ. לא לעשן. לעשן. תשמע, אם זה קפאין 10 כוסות ביום, אני לא חושבת שזה מזיג. אני לא חושבת שגם טיפונת חלב, לא. העישון הוא כמובן, אתם יודעים שהוא גורם לכל האזור הזה להיות צמיג וזפת, מתיישבת זפת על מיתרי הקול, אחר כך נורא קשה, המיתרים כבר לא נקיים.